אני קוראת לעצמי מהנדסת של תכשיטים. מי שיכול להגיד שזה לא נכון. אני משתמשת בסרגל, מה אתם חושבים? לפעמים אני גם מפנקת את עצמי במשהו, וזה אף פעם לא משהו רגיל. כי זה כיף כל כך ליצור משהו יוצא מן הכלל ולהעניק אותו לעצמך במתנה. אז הכנתי לעצמי שרשרת, עבדתי עליה במשך 3 ימים. היא הייתה מלאה באבנים אדומות ויפות שחיברתי וצרפתי. שונה מכל מה שיש בחנות. ביום הראשון שענדתי אותה בגאווה, נכנס לכאן גבר וחיפש מתנה לחברה שלו. אבל סתם ככה, בלי סיבה. לא לכבוד אירוע או כדי לצאת מידי חובה. ואין דבר שאני מעריכה יותר ממתנה למישהו שבא בלי סיבה חוץ מהאהבה עצמה. הוא חיפש בכל החנות. ניסיתי לעזור לו, אבל הוא לא מצא שום דבר, כלום. הייתי נורא מאוכזבת. הוא היה כל כך מתוק. ויכולתי לראות שכל מה שהוא רוצה זה לעשות הטוב. אבל לא תמיד משיגים כל מה שאנחנו רוצים. כשאמר שלום, הוא נתקע באמצע המשפט, קיבץ את העיניים וחקר את השרשרת שענדתי. שאלתי מה הוא חושב עליה, והוא אמר שזו השרשרת הכי יפה בחנות. הבנתי באותו הרגע שבעצם הכנתי אותה למישהי אחרת. מכרתי לו אותה במחיר עלות. כי אין דבר שאני מעריכה יותר בנתינה, כמו מתנה, שבאה בלי סיבה, סתם ככה, באהבה.